שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-30 בנובמבר ל-7 בדצמבר 2019. אני קודם כל רוצה להגיד לכם תודה. אני רוצה להגיד תודה לכל מי שכתבה ולכל מי שרשם ולכל מי ששלחה הודעה ולכל מי שהתקשר ולכל מי שהציע לי טיפול, ביניהם מיכל מישל גבאי, מטפלת האקסס ברז המופלאה, ואורנה רבין מטפלת האקסס ברז המופלאה, ולשתיכן אני אומר כן, אני פשוט השבוע הייתי גמור, אבל שבוע הבא צפו פגיעה. ובכלל, אתם נתתם לי כל כך הרבה כוח ואהבה ושמחת חיים בשבוע הזה, שזה היה תענוג, פשוט תענוג. ועל כך, אני מאוד מאוד מודה לכם. כפי שאתם יודעים, אנחנו בזמן מאוד התפתחותי, מאוד טרנספורמטיבי, אנחנו לא בסיומו, הוא יסתיים רק במרץ, השיא שלו יהיה בינואר, אבל השבוע נראה שאולי אנחנו יכולים לנשום קצת לרווחה. אם אתם זוכרים, אנחנו בירח, במחזור ירחי שאמור להיות נחמד וטוב, וככה לפתוח לנו קצת את הצ'קרות, מה שנקרא, אז בסך הכל החודש הזה לא צריך להיות גרוע. בוא נראה איך הימים מתיישבים עם הכוכבים שמעל. אז יום שבת, ה-30 לחודש, יש לנו צמידות בשמיים בין ונוס אלת האהבה והחושים וההרמוניה והסיפוק ומערכות היחסים והערך העצמי לבין אלת האדמה, התבואה, הפרחים, הפירות, הטבע. השילוב הזה הוא מדהים, והוא יכול להקנות לנו קודם כל מנוחה מחודשת במערכות היחסים, והרגעה מחודשת במערכות היחסים, וגם אנחנו יכולים להבין כמה אנחנו נותנים ומקבלים דרך אנשים בסביבתנו, ולפעול בצורה יותר הרמונית. כמו כן, יש משושה בין מרקורי לשבתאי, שעוזר לנו לדבר ביותר שיקול דעת, לתקשר בצורה שהיא יותר יציבה, וזה אספקט שבאופן כללי הוא על כמה ימים, הוא טוב גם לתחילת שבוע והוא טוב גם לעבודה, הוא טוב כדי לקדם עניינים עסקיים בתחום הקריירה. יום קצת קופצני, לשים לב לא להיות יותר מדי חפוזים. יום שני, ולמי ששואל, זה בגלל שהירח יעשה גם מרובה לאורנוס וגם מרובה למאדים וגם יהיה בדלי. ביום שני יופיטר נכנס לגדי. יופיטר נכנס לגדי הוא יצא מגדי רק בסוף דצמבר בעוד שנה, 2020. ומה זה אומר? כשיופיטר, כוכב החוכמה, ההתפתחות, השפע, המיטיב הגדול כפי שהוא נקרא באסטרולוגיה העתיקה, זה שאחראי על פתיחת האופקים שלנו ועל פתיחת המזל, פוגש בשבתאי, בגדי. מזל שאחראי על קרמה, מזל שאחראי לעצור דברים, שאחראי לשים דברים במקום, שאחראי על החוק. אז כפי שאני רואה את זה, יופיטר בגדי שם דברים במקום. מי שעבד קשה, זה זמן שבשבילו יכולה לבוא פריחה מדהימה. כלומר, אם אנחנו עמלנו בשנים האחרונות והכנו את עצמנו ואנחנו עכשיו מוכנים, אנחנו נרגיש שהנה הבשילו התנאים ויש דחיפה קדימה בשנה הזאת. בכל המובנים היופיטריאנים, שאנחנו מצליחים לחוות אספקטים שבתאיים, גדאיים, בצורה יופיטריאנית, ועכשיו בעברית, אנחנו מצליחים להתבגר, לקחת אחריות, ללמוד מניסיון העבר, ולעצב את עצמנו ואת התורה שעל פיה אנחנו חיים, את האמונות שלנו, את חיפוש האמת שלנו בצורה הרבה יותר קונסיסטנטית, הרבה יותר יציבה, הרבה יותר בוגרת, משהו שאנחנו יכולים להכיל עליו חוקיות הרבה יותר גדולה. חוקיות של מי? חוקיות שלנו. החופש האמיתי שלנו, אומר יופיטר, בגדי,
נובע מכך שאנחנו למדים את החוקים של עצמנו ועוקפים אותם כלפי עצמנו, לא כלפי כולם, כלפי עצמנו, כי אלה החוקים שלנו. ולכך יש חוכמה גדולה, בכך יש חוכמה גדולה. אז אנשים שעמלו והכינו את עצמם ועתה הם בשלים, יכולים בזמן הזה לחוות התפתחות אדירה ב-13 חודשים האלה. ואילו אנשים שחווים חובה גדולה אל הקרמה, יופיטר גדול, שבתאי קרמה, קרמה גדולה. כלומר, כל הנושאים שרצינו לשכוח מהם, להזניח, שיעלמו לנו, ולא טיפלנו בהם, הזנחנו, אנחנו נראה אותם בפנים. ואם יש אנשים שהתנהלו בצורה לא מוסרית בשנים האחרונות, אני מאמין שזאת תהיה שנה של דינים עבורם. ואני מקווה שכולנו נמצא תחת חסד ולא תחת דינים. אבל בסך הכל, ההשפעה הזאת היא השפעה שהיא חלק מההתפתחות של החברה האנושית הזאת, של העולם. היא מאיצה את השינויים. השיר שמתנגן לי בראש הוא אותו השיר הוותיק של טרייסי צ'פמן. אינכם יודעים, אינכם יודעים, כשמדברים על מהפכה זה נשמע כמו לחשוש. Don't you know, talking about a revolution sounds like a whisper. אז סוף כל סוף, השולחנות מתחילים להתהפך. והתובנות מתחילות להזדקך. ואנחנו מדברים על מהפכה, מהפכה שהיא קודם כל מהפכה תודעתית. והיא קשורה בטבורה להכרה בפצע. איזה פצע? הפצע של כולנו, שאנחנו פצועים, שאנחנו לא מושלמים, שאנחנו לא כל כך מתקדמים כמו שרצינו להיות, שהחברה שלנו לא כזאת נהדרת כמו שאנחנו רצינו להיות, ושיש לנו מה זה הרבה מה ללמוד ולשנות, ושאם אנחנו לא נשנה את עצמנו, אנחנו לא נשנה את העולם. הכניסה של יופיטר לגדי נעשית במרובה כמעט מדויק לגמרי לחירון, לפצע האישי, חירון בתלה. ולכן, בלי טיפול בפצע לא תהיה פה הערה. בלי מענה לכאבים וריפוי שלהם לא תהיה פה גאולה. וגם אנחנו באופן אישי לא יכולים להתחמק מכך. יום שלישי, השלישי לחודש, מרקורי כוכב התקשורת במשושה לפלוטו. שיחות עמוקות, אותנטיות במיוחד, מחקריות טובות ליום הזה. בכלל, יום שצבוע בירוק בשמיים, גם ונוס, כוכב מערכות היחסים, עומד במשושה למאדים. יום עם הרבה מאוד אנרגיה, אנרגיה שיכולה גם להיות מינית, חושית, תאוותנית, אנרגיה של חיים, אנרגיה של חופש. אמרנו שהנה מגיע שבוע שאנחנו יכולים לנשום בו ברווחה, לרווחה. נשמו לרווחה ותהנו בשלישי ורביעי, כי אלו צבועים בירוק בשמיים, מלאים אנרגיה, אנרגיה בוהקת, אנרגיה נעימה, אנרגיה ססגונית שמחברת אותנו להנאות העולם הזה גם כן, ולאנרגיה גשמית, יכולה לסייע לנו מאוד לקדם דברים בחיים שלנו, וגם פשוט ליהנות. פשוט להנות, להיזהר ביום רביעי בחיכוכים בין זכרים ונקבים, בין זכרים ונקבות, ובין הזכרי והנקבי בתוכנו גם כן. חמישי, הכל טוב, עדיין יום מצוין בשמיים, אבל כבר בערב, לשים לב, לא להקדיש את השיעה, לא להתבהם, ולדעת מתי להגיד די. לדעת מתי גם להעניק לאחרים את החופש ליהנות ולקחת על עצמנו את האחריות. בכל מקרה, ימים מצוינים לתקשורת ולהנאות. שישי שבת, יותר רגישים. שישי, הירח צמוד לחירון. יום שאנחנו קצת יותר רגישים בו, אבל הוא גם אפשרי לריפוי משפחתי, ריפוי רגשי. להיזהר לו לפצוע במובנים היותר אינטימיים רגשיים. ויום שבת, קצת בעייתי בשמיים. הרבה מרובעים בין הירח, גם לוונוס, גם לשבתאי וגם לפלוטו.
ולכן אני מאוד מציע לשים לב לאגרסיות שלנו ולשפיטה שלנו ביום שבת השביעי לחודש. מי שרוצה ייעוץ אישי, מי שרוצה לבוא ללמוד איתי דרך המחשב או פנים אל פנים באופן אישי או בקבוצות, מוזמנים ליצור איתי קשר. ותודה, תודה שאתם מגיבים על הסרטונים האלה, תודה שאתם משתפים אותם, זה חושף אותם לעוד אנשים. ותודה שאתם מי שאתם ומגבירים את האור. תודה על כל האהבה שנתתם לי השבוע. בשמי, בשם ג'ורג'יה, שיהיה לנו שבוע מצוין, שנחיה הרבה ונשגשג. להתראות.